עברו כבר 3 שבועות מאז הטבח הנורא של חמאס. בשבוע האחרון כולם, כולל נשיא ארצות הברית, ביקשו מישראל לזכור, חמאס לא מייצג את העם הפלסטיני. באמת? בואו נתחיל במספרים. בבחירות האחרונות ב-2006, חמאס קיבל 44% מכל הקולות של הפלסטינים. בחירות שקופות ודמוקרטיות, כולל משקיפים בינלאומיים, והתוצאה, ניצחון של חמאס וממשלת אחדות עם פתח. אנחנו סנבqa שעב ואחד. מאז, חמאס הספיק לעשות הפיכה צבאית בעזה, והוא שולט שם בכוח הזרוע. בזרוע הצבאית של חמאס יש עשרות אלפי מחבלים, וכל מחאה קטנה נגדו בעזה נגמרת מהר מאוד. بصفوا قاعدين أبناء حركة فتح واحد إذا كان عليه شيء صغير أو كبير بصفوا فيه. אבל גם ביהודה ושומרון, חמאס חזק מאוד. עד כדי כך שאבו מאזן לא מעיז לעשות בחירות, כי הוא יודע שחמאס ינצח. איפה שכן יש בחירות, כמו במועצות הסטודנטים באוניברסיטאות, התא האסלאמי של חמאס ניצח השנה גם בבירזת וגם בעין-נג'אח בשכם, 2 מהאוניברסיטאות הגדולות בשטחים. וזה לא נשאר רק באקדמיה הפלסטינית. כבר לפני 2 עשרות חמושים צעדו לאור יום במחנה הפליטים ג'נין, ומאז זה רק הלך והתגבר. ככל שהרשות הפלסטינית נחלשת, חמאס הולך ומתחזק. מאז שהתחילה המלחמה, אלפים משתתפים בעצרות תמיכה מג'נין ועד חברון, מרימים דגלי חמאס וקוראים איך נרג'ע מוחמד דף. אז בתכלס, למרות שהוא ארגון טרור, חמאס מייצג המון פלסטינים. יותר ממה שהיינו רוצים לחשוב. במערב רוצים לעשות הפרדה בין חמאס לפלסטינים. אבל העובדות בשטח מספרות סיפור אחר.